לפני שנראה את הטבלה במופיעה בשעה טובה של איראן, החיזבאללה, טרור, כפי שנראה, אז החדשות מהיום, גורמים מדיניים אומרים פגישת זריף, שר החוץ של איראן ונסראללה, עדות לכוונת איראן להזרים מיליארדים לטרור, כן? החיבור הזה יחזק את הדיבור, את הטרור, וזו גמרא בשבת, על חילול שבת, בא עמלק נגד ישראל, וזו הגמרא, והיא ביום השביעי יצאו מנם ללקט, וכתיב בתרי, אחר כך כתוב, ויבוא עמלק, מסכת שבת, כפיוחד ב', ככה שהגמרא אומרת, שעמלק בא בגלל חילול שבת וישראל, ובדיוק בחדשות, היום שני הדברים ביחד, על פגישת זריף ונסראללה, ועל חילול שבת, בעיר הקודש ירושלים, השבת, לא יאומן. ממש רואים בחוש, איך משמיים מראים לנו את הקשר. אם כן נראה פה את הטבלה המעניינת על כך. אם כן, הטבלה היא שמופיע אח חיזבאללה. אפשר לראות פה ממש לא יאומן. אח חיזבאללה מופיע פה, ויחד עם איראן, אז אפשר לראות פה איראן, איראן מופיע פה, ממש כתב מלא, איראן. מעניין שכל הצהרת וכי תבואו אל הארץ, יהיה לכם את העברות האלה. והמעניין ביותר זה שיש פה את המילה טרור למעלה, ממש טרור עם החיזבאללה ביחד. ומה שעוד מעניין שמופיע פלישתים, כלומר ידוע שעל פי הקבלה, הפלסטינים שלהם הם קליפת פלישתים, רואים שהם נמשכים לעזה, למקומות שהיו בעבר. ופה יש בעצם מסופר על המאבק של יצחק עם הפלישתים, שזה רמז על המאבק בימינו. אם כן, גם מופיע פה בהגבלה, זה הכי מעניין, ידוע שהגבלה מאוד משמעותית, עם איראן, העמלק, ממש מקביל לחיזבאללה, וגם בהגבלה מופיע חילול. רואים פה את החילול, ממש מופיע בהגבלה, והחילול של שבת, לא יומן. כל זה כידוע כתוב בספרים שהעמלק בא נגד ישראל, בזמן שהם באמת עושים, עומדים להתנחל בארץ, ואז הוא מפריע ועושה הכל. מעניין שבמקום הזה מופיע גם מה שאנחנו רואים פה, משיח, נשיא ישראל, ממש באותה טבלה, ויחד עם זה הכי חשוב שהמצב הזה שרואים את הצרות שעומדות נגד ישראל, הטרור, החיבור של נסראללה ואיראן, זה צריך להביא את ישראל לעשות תשובה על חטא, כן, תשובה שישראל צריכים לעשות. אם כן, טבלה מאוד מעניין ואקטואלית, ממש עם החדשות של היום.